בחלק שני, בעמוד 39. כן. להטיל ספק באמת, האם באמת יש לך ספק אמיתי? אוקיי, קרא. כי האדם מחפש את האמת ואת המחויב. וכדי להגיע אל האמת המחויבת, צריך האדם לחשוף ולגלות את כל השקרים. ולגלות את כל השקרים זה אפשרי רק על ידי זה שהאדם שואל שאלות. הוא מנסה להטיל ספק בכל דבר. כי מחלת האמונה, שהיא המחלה הקשה ביותר בעולם, היא גורמת לאדם להאמין בשקרים. והדרך היחידה של האדם לעקור מליבו את האמונה ולטהר את נפשו מכל טיפת אמונה כלשהי, היא רק על ידי זה שהאדם מטיל ספק אמיתי בכל דבר. כן, מה זה אומר? אז מההתחלה, האדם מחפש את האמת ואת המחויב, בן אדם מחפש את האמת, מה הכוונה את המחויב? הוא מחפש להגיע לדבר שחייב שהוא יהיה קיים. כאילו בן אדם שיש לו שאלות בחיים, הוא קודם כל צריך למצוא משהו שהוא בטוח בו. אז מה זה נקרא לחפש את המחויב? תחפש דבר שתהיה בטוח שחייב להיות שהוא ככה. שעליו תוכל לבנות, בדיוק. הכוונה שלא יהיה לך אמונה בשבילה, כי אתה באמת בטוח שזה... אתה צריך למצוא... כן, אתה יודע שאתה לא יכול לבטל את זה. וכדי להגיע אל האמת המחויבת, איך יכול למצוא בן אדם אמת שמחויב שהיא ככה, צריך האדם לחשוף ולגלות את כל השקרים. אם... אבל זה כאילו נראה אין סוף, לא? נכון, אז מה, אנחנו בסדר. נכון. עכשיו, נכון, אתה צודק, צריך את כל השקרים לגלות. אני יכול להאמין בכל כך הרבה שקרים. נכון. איך אתה צודק? רגע. אתה יודע שגילית כבר. אז שנייה, רגע. איך אתה יודע שגילית? כשלא תהיה לך שאלה אם גילית. אוקיי? עכשיו, איך תגלה את כל השקרים? הרי זה כל כך הרבה. תשובה. אם תשנה את הגישה שלך, אז כל השקרים ילכו מעצמם. זאת אומרת, בן אדם צריך לשנות את הגישה שלו, ואז ממילא כל השקרים יעלו. איך לשנות? הנה, אז פה כתוב איך לדוגמה. יש הרבה דברים, פה כתוב אחד. עכשיו, מה כתוב? לגלות את כל השקרים זה אפשרי, אז איך אפשר, איך בן אדם יכול לגלות את כל השקרים? על ידי שהאדם שואל שאלות, ומנסה להטיל ספק בכל דבר, ששום דבר הוא לא בטוח בו שהוא שואל, זה נכון? זה לא נכון? כי מחלת האמונה, שהיא המחלה הכי קשה בעולם, היא גורמת לאדם להאמין בשקרים, הוא מאמין בכל מיני שקרים. והדרך היחידה של האדם לעקור מליבו את האמונה ולטהר את נפשו מכל טיפת אמונה, זה רק על ידי זה שהאדם מטיל ספק אמיתי בכל דבר. בן אדם צריך להטיל ספק אמיתי בכל דבר. יפה, שתמשיך. והנה לפעמים נדמה לאדם שהוא מטיל ספק בידיעות שלו, והאדם מתפלל למה השכל הגדול לא מגיע. כי מובטח לאדם שאם הוא באמת יטיל ספק בנפרדות, מיד הוא יראה את האחדות של המציאות. שהיא מסתתרת מאחורי האמונה התמאה. כי כל קיומה של הנפרדות כנפרדת, הוא רק על ידי האמונה התמאה, ועל ידי אמת, הנפרדות חוזרת לקיומה האמיתי, דיינו, באחדות עם האחדות של המציאות. מה זה אומר? זה אומר, ככה כתוב, כתוב פה ככה, מובטח לאדם, שאם הוא יטיל ספק בנפרדות, זאת אומרת, אם הוא לוקח חוויה של נפרדות, של טוב ורע, של שני הפכים, אם הוא באמת יטיל בזה ספק, כאילו אם הוא לא יאמין... מה, אולי שיש פה שני אנשים והם שונים? אם הוא לא יאמין בשום דבר, כן, אם הוא לא יאמין שיש פה שני אנשים נפרדים, אלא ישאל, האם באמת יש פה שני אנשים נפרדים? אם בן אדם ישאל את זה באמת, מובטח לו שהוא יראה את האחדות של המציאות. עכשיו, מה כתוב פה? כתוב פה ככה. קיומה של הנפרדות כנפרדת הוא רק על ידי האמונה התמאה. מה זאת אומרת? הנפרדות קיימת בכל מקרה. שני אנשים שונים קיימים בכל מקרה. אבל לא כנפרדים. הם שונים, אבל כאחד. אבל קיומה של הנפרדות כנפרדת ולא כאחד, זה רק בגלל האמונה. ועכשיו, ומובטח לבן אדם שאם הוא יטיל ספק, אז הוא ימשיך לראות שני אנשים, אבל הוא לא יחווה אותם כנפרד. כאילו, אתה תמשיך להגיד זה טוב, זה רע, אבל אתה לא, אבל זה לא ישנה לך אם אתה אומר זה טוב, זה רע. עכשיו, אתה תערר על האמונה? אם אתה תטיל, כן, אם לא יהיה לך אמונה, בדיוק. שהם נפרדים? דוגמה, יש לך מחשבה בראש שאומרת, אם יהיה לי כסף זה טוב, אם לא יהיה לי כסף זה רע. עכשיו, אם אתה לא תאמין למחשבה הזאת, אלא אתה תשאל, האם באמת אם יהיה לי כסף זה טוב, אם לא יהיה לי כסף זה רע, אולי ההפך, ואולי ההפך, תתן לכל הצדדים, אם באמת תשאל את זה, אתה בסוף תגיע למסקנה, יכול להיות שתגיע למסקנה שאם יהיה לך כסף זה טוב, ואם לא לך כסף זה רע או הפוך, אבל לא יהיה לך הבדל. אתה תגיע למסקנה שיש הבדל. זאת אומרת, אתה בסוף תבין שאולי באמת עדיף עם כסף או בלי כסף,
אבל לא יהיה אצלך הבדל בין להגיד שזה יש הבדל לבין להגיד שזה אותו דבר. אותו דבר לגבי תורגרה, צריך שיש הבדל, שפועדה. נכון, נכון, ובסוף אתה תגיע למסקנה שזה יותר טוב לאכול מאשר לא לאכול. למה? אבל אף על פי כן, למה? כי גם זה קיים, אבל אף על פי כן זה אחד. חכה, תקשיב, תקשיב, אנחנו בונים פה מהלך. עכשיו, אבל מה כתוב? אז כתוב שהאדם לפעמים, אז מה ההבטחה אומרת? שאם לא תאמין לשום דבר ותשאל עד הסוף, אתה תגיע להשתוות. עכשיו, אז בן אדם אומר, רגע, איך יכול להיות? אני מטיל ספק בידיעות שלי, אז למה השכל הגדול לא מגיע? הנה, שאלתי, הטלתי ספק, איך זה שאני לא רואה שכל אחד? נכון? כן, בדיוק. יפה, תמשיך, אבל כדי... אני למשל הטלתי ספק בהמון דברים. נכון. אין כמעט דבר שלא הטלתי בו ספק. ובכל זאת, לא הגעת למסקנה, נכון? איזה חוויה... חכה, חכה, לא, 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 גם באופן יחסי, אם הוא ספק בדבר ספציפי באמת, אז הוא היה... אבל כדי שאדם יראה בינו עיניו את האחדות, לשם כך הוא צריך להטיל ספק באמת. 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 מה הכוונה? באמת. שהטלת הספק תהיה באמת, שהוא באמת מטיל ספק, לא שהוא כאילו מטיל ספק, שהוא באמת מטיל ספק. כן, תמשיך. כי האחדות של המציאות נמצאת בצמוד ואחרי הספק של האמת. מה זאת אומרת? תסתכל, זה אומר ככה. האחדות של המציאות, איפה היא נמצאת? היא נמצאת אחרי הספק של האמת. כאילו אתה נמצא פה, פה הספק של האמת, פה האחדות. אתה חייב לעבור דרך הספק כדי להגיע לאחדות. כאילו, כל זמן שאתה לא מוכן להטיל ספק באמת, אתה לא יכול להגיע לצד השני. מה זה להטיל ספק באמת? זה תכף יהיה כתוב, אבל זה רק אומר לך שהאחדות נמצאת אחרי ההטלת ספק באמת. שתטיל ספק, זה ישחרר אותך מהאחיזה, ואז אתה תהיה בלא יודע, אז אתה תהיה באחדות. אבל אם אתה לא מוכן להטיל ספק, אז אתה כאילו... אין, אתה מאמין, אתה אומר, לא, אין מצב שזה... אבל זה אחדות שאתה לא מאמין בכלום. אחדות הכוונה היא שהכל שווה אצלך, בעיקרון. זה הכוונה אחדות. שאין אצלך הבדל בין דבר לדבר. אוקיי, ואם הכל... מה זה הכל שווה? כאילו אין כלום, אז אין שום דבר. בדיוק, אין כלום. אז למה זה מביא חוויה טובה? כי זה משחרר אותך. מהכל של... ומה זה משחרר? אבל כאילו, אם אני חושב על זה, אני אנסה לחשוב על מה שאתה אומר, אז כאילו אתה אומר... לא משנה כלום, מה אתה עושה? הכל אותו דבר, אין הבדל, זה, אין הבדל, אז מה? באמת עושים, זה נכון. זה באיזשהו מקום, זה כאילו... רקנים. למה זה מביא לי תכלית וכיף ואושר ושמחה? זה מה ש... אני אענה לך תשובה, תשובה. זה לא מביא לך תכלית ואושר וכיף, אבל זה משחרר אותך מלרצות תכלית ואושר וכיף. זה עוד יותר טוב. הבנת? זה לא מביא לך כסף, זה פותר אותך, אתה לא צריך יותר תכלית ואושר וכיף, זה עוד יותר טוב. ראית איזה עסקה טובה? זה עסקה מדהימה. אוקיי, אבל רגע... זה נותן לך פטור, אתה כבר לא צריך. קנתה, אימא, קנתה. אוקיי, ברור שקנה. אבל זה משחרר בינתיים, אני לא מבין... כי אם אתה תבין לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. לא, אבל בוא נדבר על זה אחר כך, לא עכשיו. זו שאלה חשובה, כי... היא חשובה מאוד, אבל אחר כך... לא, כי זו שאלה נכונה, אבל זה בנפרד. הלאה, תמשיך. כי האחדות של המציאות... כי האחדות של המציאות נמצאת בצמוד ואחרי הספק של... אם אתה רוצה, תיקח נייר ותרשום את השאלה. אני לא נגד השאלה, תרשום, אחר כך בנפרד. בסדר, בסדר. כן, כי האחדות... יש אחדות, ואותה מסתירה האמונה של הנפרדות. הבנתם? זאת אומרת, יש לנו אחדות, אבל מה מסתיר ממך את האחדות? למה אתה לא חווה שהכל אחד? בגלל האמונה של הנפרדות, שאתה מאמין שזה שונה. זאת ההסתרה שמדברים עליה? זאת ההסתרה שמדברים עליה, בדיוק. וכאשר... וכאשר האדם מוכר את האמונה התמאה באמת, על ידי זה שהוא מטיל ספק של אמת בנפרדות, תכף ומיד הוא רואה את האחדות, שנמצאת מאחוריה, שהיא שורש הנפרדות, או שהנפרדות נמצאת בתוכה ומאוחדת איתה כישות אחת ממש. אוקיי, אז אמרנו, אם בן אדם באמת יטיל ספק במשהו, הוא יראה ששני הדברים שווים. לדוגמה, בוא ניקח דוגמה, נגיד שולחן, אין שולחן. בסדר? יש שולחן, אין שולחן, נכון? לכאורה, חוויה ממשית, יש אין. אם אתה תטיל ספק, האם באמת יש ואין? אם אתה באמת תשאל אצל איפה זה מביא אותך, צעד אחד אחורה. כאילו אתה אומר, הנה אני חווה שיש, הנה אני חווה שאין. מה זאת אומרת? אני חווה שיש אני פה, ושאין אני שם. אני חווה שיש אין אני שם, ושפה אין את האין אני. פה זה אני, פה זה לא אני. אבל אם אתה תטיל ספק, רגע, מי אמר שזה אני וזה לא אני? אולי הפוך. אם אתה באמת תשאל את זה, אז תשתחרר מהאחיזה של האני. יש לי שאלה, אבל הבאמת הזה שאתה מדבר עליו... תכף כתוב פה מה זה באמת. אתה... אני... חכי, רגע.
תכף כתוב פה מה זה הבאמת. אני לא מסביר. זה לא מספיק תפס, אני מכיר. סדר. לעומק של זה. אני יודע שלגעת לעומק של זה. אני רק מסביר שהטיעון אומר שאם באמת תשאל, רגע, זה באמת ככה, באמת תשאל את זה, אתה תראה, רגע, זה אחד. אבל האחד מתגלה לך רק אחרי שהסכמת להטיל ספק. אוקיי, אבל זה לא מביא לך שמחה? אנחנו פה נגד שמחה, בעיקרון. נגד? כן, אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה אנחנו נגד שמחה. אתה רוצה שמחה? מי לא רוצה שמחה, נכון? אתה יודע למה אנשים לא שמחים? כי הם רוצים שמחה. אם אנחנו פה מנסים לגרום לך להפסיק לרצות שמחה. כי בן אדם לא שמח רק בגלל שהוא רוצה להיות שמח. כאילו, למה רע לבן אדם? כי הוא רוצה להרגיש טוב. אם תשתחרר מזה שאתה רוצה להרגיש טוב, לא תרגיש רע, ואז במילה תרגיש טוב. כאילו, אם תפסיק לרצות, אם תפסיק לרצות ליהנות, אז אתה תהנה. אם תפסיק לרצות למצוא תכלית, אתה ממילא תהיה בתכלית. אבל איך אני... אם תפסיק לרצות... איך אני אפסיק לרצות? אם תבין את מה שכתוב פה, הרצון מעצמו ייעלם. אני רק אחדד ואגיד שזה לא אומר שלא תעשה שום דבר תכליתי. אני עכשיו מדבר למען תכלית מסוימת. אבל לא יצא לך הבדל בין למען תכלית לבין אין תכלית. אוקיי, ואדם חושב לעצמו? ואדם חושב לעצמו שהוא באמת מטיל ספק בכל דבר. נכון, כל אחד אמר, מה זאת אומרת? אני באמת שואל אם יש פה שולחן או אין פה שולחן. אני איך יכול להיות שלא ראיתי שזה אחד? אלק. נכון? כאילו... כן, יש לנו... כן, ומי שמטיל... ומי שמטיל ספק אמיתי בקיומו של כל דבר כלשהו, אם מטלת הספק היא אמיתית, הרי שממילא זה אומר שהוא מטיל ספק גם בקיומו של כל הדברים שבעולם. שימו לב, שימו לב. זה אומר פה אמירה שצריך להבין אותה. זה אומר, תתרכז. אם הטלת ספק אמיתי בדבר אחד, זה אומר בהכרח שהטלת ספק בכל שאר הדברים. לא יכול להיות שהטלת ספק בדבר אחד ביתר, כי אם אתה מטיל ספק עד השורש הראשון, אז הטלת ספק כבר בכל הדברים. אם אתה באמת מטיל ספק בשכל של עצמך, אז אתה לא יכול להגיד, תראה, אני מטיל ספק בזה, אבל בשאר הדברים אני בטוח. הכל כבר אתה. כאילו, או שאתה שם את כל הקופה, או שאתה מאמר על הכל, או שאתה... זה טוטלי, כן. אז אם אתה מטיל ספק בכל, אז למה שלא תטיל ספק גם באחדות? נכון, נכון. זה כבר אין אחדות. נכון, נכון. אני אסביר לך למה מה שאתה אומר זה נכון. כי אם בסוף אתה מגיע לאחדות, זה גם גרוע. למה זה גרוע? כי אתה לא בנפרדות. אתה צריך להטיל ספק גם באחדות, ואז לא יהיה אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות. בסוף, בסוף, בסוף אתה לא באחדות. בסוף, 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 אין אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות, כי הטלת ספק. לדוגמה. איפה אתה עושה? בשום מקום. לדוגמה, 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 לדוגמה. נגיד שיש פה תפוז אחד, ופה שני תפוזים. מה, עכשיו, מה בן אדם אומר? יש הבדל בין אחד לשתיים, אחדות, נפרדות. מה זה אומר להטיל ספק בנפרדות או באחדות? אל תהיה בטוח שיש הבדל בין תפוז אחד לשני תפוזים. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אם זה מוגדר כשניים, וזה מוגדר כאחד, זאת אומרת שהגדרנו שיש ביניהם הבדל. אז למה אתה אומר שלא איזה ספק אני צריך להטיל? לא, אולי זה אין הבדל, ורק אתה חושב שיש הבדל. אולי יש ואין פה זמנית. אם אתה באמת תתבונן בזה, אתה תראה, רגע, יש תפוז, יש שני תפוזים, זה שונה, ובו זמנית אין הבדל ביניהם. ואז אם זה יתפס לך, אז אתה תמיד...